אז אני מאוד שמחה לארח את רומי קוריאל בסמינר היום. רומי היא מתכננת עירונית אסטרטגית בעיריית ערד, ומכהנת בתפקיד זה במסגרת תוכנית הכשרת צעירים לשלטון מקומי, מטעם מנהל התכנון של משרד הפנים. רומי כתבה את התזה שלה במסלול תכנון ערים ואזורים בפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים בטכניון, ויש לך הרבה אנשים שמצטרפים משם, אני רואה. נושא מחקר הוא חוסן עירוני, טיפולוגיה של אמצעים לחיזוקו ברשויות עירוניות בישראל. בנוסף לעיסוק המקצועי שלה בשנת 2015, רומי ניהלה משלחת סיוע הומניטרי לנפאל. אחרי רעידת אדמה שפקדה את נפאל, ושם היא התעניינה לראשונה בנושא חוסן בפני סיכונים. אז רומי, בבקשה. טוב, תודה רבה. שלום לכולם. אני רואה כאן כמה שמות שאני מכירה, גם המנחה שלי הגיעה, כך שאני בידיים טובות. אז שלום לכולם, כמו שאמרו, אני רומי קוריאל. ואני בעצם הולכת להציג את המחקר שעשיתי במסגרת התואר השני שלי, חוסן עירוני, אמצעים לחיזוקו ברשויות עירוניות בישראל. אוקיי. אז ככה, בוא נדבר רגע על האתגר הערכות לאירועי חירום. אז חברות אנושיות, מאז ומתמיד בעצם, התמודדו עם סיכונים בדמות אסונות טבע ופגיעות של בני אדם. כבר במצרים העתיקה, ארכיאולוגים גילו שהמצרים היו משתמשים במדידות של נהר הנילוס וגשמים בהרי אתיופיה, כדי להבין אם באותה שנה יש שיטפון או לא. ובעצם הצליחו להיערך ככה לסיכון ולמנוע נזקים ואסונות. עכשיו, ככל שעולה מורכבות האתגרים שלנו, עם ערים יותר גדולות, עם תשתיות יותר סבוכות, עם הסתמכות של תושבים על עוד שירותים, כך בעצם ההתמודדות שלנו עם הסיכונים מצריכה כישורי ניהול יותר מפותחים, וגמישות וסתגלנות מפותחים יותר. הרשויות המקומיות הן בעצם חוד החנית שמתמודד עם ניהול המשברים והערכות לחירום, ועליהן מוטלת מרב האחריות והטיפול באוכלוסייה. עם זאת, וכולנו מכירים גם מישראל וגם מהעולם, הרבה מאוד רשויות לא רוחות באמת לספק את המענה האיכותי לאירועי חירום ומשברים. בגלל הסיבה הזו, המחקר מתמקד בפרקטיקות של רשויות מקומיות להתמודדות עם אירועי חירום וסיכונים. עכשיו אנחנו נדבר קצת על חוסן עירוני. מקור המילה הוא מלטינית, המשמעות שלו הוא לקפוץ חזרה. במשך הרבה מאוד שנים, רעיון ההיערכות לחירום עבר המון גלגולים לשוניים רבים. כלומר, זה רעיון עתיק עם שמות שכל הזמן מתעדכנים. אפשר כאן לראות חלק במצגת. עכשיו, בעולם האקדמי והמחקרי, יש מעל 30 הגדרות לחוסן עירוני, כשבאופן כללי הוא מוגדר כיכולת של מערכת עירונית ומערכות שנלוות אליה, לחזור במהירות לפעילות סדירה אחרי שחוו אירוע סיכון. במקור השימוש שנלקח מעולם הביולוגיה, עשה סיבוב בהרבה מאוד תחומים, משתמשים במושג חוסן גם בתחומי פסיכולוגיה, ניהול סיכונים, ייעוץ ארגוני, אקולוגיה, הרבה מאוד. עכשיו, בתצורה המודרנית של החוסן, אפשר לראות שתי מגמות במאה ה-20 והמאה ה-21. המגמה הראשונה זה אקדמיזציה והתמקצעות. בעצם עד המאה ה-20 בערך פחות או יותר, זה היה בעיקר פוליטיקאים או גורמים מדיניים שנטלו החלטות לשם התגוננות בפני הסיכונים. אחרי מלחמת העולם השנייה ומלחמה הקרה בין ארצות הברית לברית המועצות,
כל המערך הזה בעצם עבר סוג של התמקצעות. התחילו לחקור את הנושא, יצאו פרסומים, מחקרים, קמו חברות מומחים, יועצים, נעשו קורסים והכשרות, וכל זה לא הוציא לחלוטין את ההחלטות מהידיים של הפוליטיקאים, אבל כן הוסיף לו נדבך של מומחים לנושא. מגמה שנייה שאפשר לראות, זה בעצם שבירה של מה שנקרא היררכיית ההתגוננות. והמגמה הזו התחילה לצבור תאוצה בסוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-21, ובעצם בעבר התגוננות שהייתה מוכתבת מלמעלה, בעצם קיבלה נדבך נוסף של היערכות פעילה של קהילות ברמה המקומית. וההיררכיה הזאת שהייתה קבועה בעצם נשברה, ופותחו דרכי התמודדות מקומיים לסיכונים מסוימים. עכשיו, עם שבירת ההיררכיה הזו, נכנס גם שיח חדש, על זה שהסיכון בעצם לא שווה לכולם, והסיכון מפוזר באופן אחיד, לא מפוזר, סליחה, באופן אחיד, על כל האוכלוסייה, כשבפועל האוכלוסיות המוחלשות יותר, הן גם הפגועות יותר, ומצד שני גם מצויות בסיכון יותר גבוה, לסיכונים האלה. אוקיי, עכשיו, בעולם המחקרי, כשאנחנו מסתכלים על חוסן, יש כמה וכמה הבחנות או טיפולוגיות למיון סיכונים או אמצעי חירום. פה הבאתי ארבע מהם, נעבור עליהם ממש בקצרה. יש לנו, טיפולוגיה ראשונה זה מקור הסיכון. האם אנחנו מדברים על סיכון מעשי אדם, כמו מלחמה, ירי רקטות, או סיכון של מהטבע, רעידת אדמה, שיטפון, משהו שלאדם אין כל כך שליטה עליו, כשכמובן אנחנו יודעים היום שהגבול בין מה יעשה אדם ומה מעשה ידי הטבע מטשטש עם ההשפעה של האדם גם על עיצוב מערכות אקולוגיות. הטיפולוגיה השנייה היא בעצם סוג הסיכון, שכאן נוטים להבחין בין מה שנקרא לחץ כרוני או מתמשך, לבין זעזוע פתאומי או חד פעמי. כשלחץ כרוני זה איזשהו תהליך שהוא יותר ארוך טווח, משהו כמו עוני או שינוי אקולוגי או כל מיני דברים כאלה, והזעזועים החד פעמיים הם האירועים היותר מהירים, הם השריפה, רעידת אדמה, המלחמה, הסבב לחימה וכולי. כמובן שיש גם סיכונים שהם מורכבים בינם לבין עצמם, ולא כל דבר כאן הוא מתאים בדיוק למודל. הטיפולוגיה השלישית היא בעצם המועד להתמודד עם הסיכון, וכאן אנחנו כבר מסתכלים על ההבחנה בין האמצעים שמתמודדים עם סיכונים. אז יש לנו חלוקה ראשונה של זמנים. האם אני מטפל בסיכון שלי לפני התרחשותו, בזמן האירוע או אחרי האירוע? כשבתוך האירוע יש לנו עוד תת חלוקה של מניעה, הפחות והכנה, כשמניעה היא לרוב בלתי אפשרית או מאוד מאוד קשה להשגה. זה לדוגמה, אם הסיכון שלי יהיה מלחמה, אז מניעה של מלחמה זה יצירת רגיעה מדינית, כשברור לנו שערים לרוב לא באמת נמצאות במעמד למנוע דבר כזה. או עוד דוגמה, זה אירוע חומרים מסוכנים, שעם האמצעים הבטיחותיים הנכונים אפשר למנוע לחלוטין. לעומת זאת, הפחות, זה טיפול מוסדר בהפחתה מראש של הנפגעים והנזקים בעת אירוע חירום. יש להפחות נטייה להיות קשור להיבטים פיזיים או הנדסיים, לדוגמה, בניית מקלטים וממדים בכל בנייה בישראל. כלומר, ההבנה שהסיכון התרחש, ואנחנו עכשיו מנסים למנוע את הנזקים כאשר הוא התרחש. והתת חלוקה השלישית זה הכנה, שהיא גם מערכות מוקדמת, אבל היא לא מפחיתה ישירות את הנזק הנגרם, היא פעולה יותר כללית, כמו הקצאת משאבים,
או גיוס של מתנדבים, או כל דבר כזה. אז מלבד שלושת התחומים האלה שאפשר לבצע לפני אירוע, יש לנו גם את התגובה או את הניהול משבר בזמן אירוע, ואחרי אירוע יש לנו מה שנקרא שיקום. עכשיו הטיפולוגיה הרביעית למיון אמצעי החירום, זה בעצם לראות עם כמה אירועים או עם אילו אירועים האמצעי שלי יודע להתמודד. האם הוא מתמודד עם סיכון מאוד מאוד ספציפי, לדוגמה כיפת ברזל, שלא יעזור לנו בזמן שיטפון? האם הוא עוזר לנו עם כמה סיכונים, לדוגמה, סליחה, נניח ייעודי קרקע מסוימים שנמצאים ביפן, שתכף גם נגיע לזה, שמארגן את המרחב בצורה מסוימת, שאם יש שריפה או אם יש שיטפון, אז יימנע נזק. ואם יש לנו התמודדות עם כל אירוע סיכון, דוגמה לזה זה נניח הכשרה של מערך מתנדבים, שאני יכולה להשתמש בהם גם אם יש שריפה וגם אם יש רעידת אדמה, וגם אם יש קורונה וגם כל סיכון אחר. והסוג האחרון זה בעצם האם פרקטיקה שלי מותאמת גם לשגרה וגם לחירום. כשהדוגמה הקלאסית זה מוקד 106, שמשתמשים בה גם התושבים, גם בימי השגרה, וגם בזמן חירום כדי לדלות מידע. עכשיו נשים בצד לרגע את ארבע הטיפולוגיות האלה, ונדבר על ארבעה תחומי ליבה של חוסן עירוני. עכשיו, נקדים לומר, המחקר נמנע להיכנס לתחום מאוד פופולרי, שזה מדידת חוסן, שיש עליו המון מאמרים, המון מחקרים, וזה בעצם הניסיון לומר איזו עיר חסונה ואיזו עיר לא חסונה. אז המחקר לא התעסק בזה, אבל מה שכן, הסתכלתי על הקריטריונים של המדדים המסוימים האלה, ומצאתי שיש המון קריטריונים שמשותפים, ואלה אומצו כמה שנקרא תחומי ליבה, שעיר צריכה להסתכל ולעסוק בהם כדי לממש את החוסן העירוני שלה. אז חוסן פיזי תשתיתי הוא הראשון, זה כל האלמנט של חיזוקים הנדסיים, כל העולם הפיזי של מבנים, תשתיות, ניהול ותחזוקה של תשתיות מים, חשמל וכולי. יש לנו חוסן חברתי, שהופרד גם לקהילתי וגם לחוסן נפשי, שמדבר יותר על העמידה הרגשית, הנפשית, גם של החברה וגם של הפרט בזמן אירוע חירום. יש לנו חוסן ארגוני, שמדבר בעיקר על, במקרה הזה, המקרה של הרשות המקומית, של היכולת שלהם לנהל סיכונים בתנאי אי-וודאות, לקבל החלטות, להכשיר עובדים, לייצר רצף תפקודי וכולי. ואחרונה, חוסן מידע ותקשורת, וזה כל היכולות של רשות לאסוף נתונים, להעביר מידע, להרכיב תמונת מצב, לשמר ידע וכולי וכולי. אז בעצם הטיפולוגיה הזו שראינו, וארבעה תחומי ליבה, הצטרפו ביחד, רגע, כן, הצטרפו ביחד במחקר הזה. עכשיו, בהתחשב במה שדיברנו על מושג החוסן ועל האתגר של הרשויות, היה מאוד חשוב לשלב בין עולם התוכן האקדמי לבין העולם המעשי. אז זה באמצעות ארבע מטרות, לא נתעכב עליהן יותר מדי. מה שכן, רק נציין ששיטת המחקר שהתבצע במהלך המחקר הזה, ביקש לענות על שתי שאלות. קודם כל, מה הסיכונים העיקריים לקראתם מתכוננות הערים, ומה אמצעי המוכנות לחירום שהערים פיתחו. כדי לחקור את זה, התקבלו שתי החלטות יסוד. הראשונה זה להגביל את המחקר לסיכונים שנחשבים לזעזועים פתאומיים, ולא לחקור את הסיכונים שלוקח יותר זמן לבחון ולהסתכל עליהם. החלטה שנייה זה לסווג את האמצעים
תוך התמקדות במועדים בהתמודדות עם הסיכון, עליהם דיברנו, והתאמת האמצעים למגוון הסיכונים. כלומר, מתוך הארבע טיפולוגיות שהצגתי, השניים האחרונים. עכשיו, מה שבעצם המחקר עשה זה, בחר שלוש ערים כמקרי בוחן. נבחרו ערים חיפה וסדרות בישראל, וקובה ביפן. שלושת הערים נבחרו בגלל שפקדו אותם אירועי חירום משמעותיים בעבר, או במקרה של סדרות עדיין בהווה, והם פיתחו אמצעים רבים להתמודדות שלהם עם הסיכונים האלה. גם כן הערים הם, שלושת הערים הם מגוונות באוכלוסייה שלהם, במיקום שלהם ובסיכונים שלהם, והיה רצון לבחון באמת מגוון של אמצעים להערכות לחירום. אז אני אעבור בקצרה, שלושת המקרי בוחן נבחנו על ידי רעיונות, מקורות ראשוניים ושניינים, ובעצם ניכנס עכשיו לערים שלנו. אז חיפה וסדרות, אני מניחה שכולם פה כבר מכירים. חיפה, עיר מאוד גדולה, התמודדה בעבר עם שריפות יער, עם טילים ברקטות בעיקר סביב הלחימה בלבנון, ונערכת לרעידות אדמה. שדרות, עיר שצמודה לרצועת עזה, עיר הרבה יותר קטנה, פחות מ-30,000 תושבים, מתמודדת מאז שתחילת שנת 2000 עם טילים ברקטות, בלוני תבערה וחדירות מחבלים. וקובה, העיר השלישית, נמצאת ביפן. זו עיר מאוד גדולה, כמיליון וחצי תושבים, היא גם גרעין המטרופוליני של מעל 10 מיליון תושבים, והקליים טופיים שלה נקרא לזה, זה בעצם רעידת אדמה מאוד גדולה, שעורכה בעוצמה של 7.4 בסולם ריכטר, ב-1995, כמו גם צונמי שהתלווה אליה. עכשיו, בשלושת הערים האלה, בעצם עברתי על מקורות ראשוניים, מקורות שניוניים, כשבערים הישראליות, חיפה וסדרות, גם ערכתי רעיונות עם אנשי מקצוע מתוך הרשות, כלומר, מנכ"ל, קציני ביטחון, אנשים במרכז החוסן העירוני וכו' וכו'. אוקיי. אנחנו עכשיו, עוברים עכשיו לממצאים, זה שקף שלא אמורים להיות מסוגלים לקרוא, רק להבין שיש כאן הרבה. במהלך כל תהליך האיסוף נאספו מעל 90 אמצעים בין שלושת הערים להתמודדות עם חירום. כלומר, בפירוק לארבעה תחומי חוסן, של חוסן פיזי תשתיתי, ארגוני וכולי, נדלו מתוך הערים, בעצם תוך כדי הרעיונות וכולי, איך הם מתמודדים עם הסיכונים שהם מגדירים לעצמם בתוך העיר. עכשיו אנחנו נעבור ממש בקצרה, כמה זמן יש לי דרך אגב? אני לא שמעת? לא, הייתי במיוט. את יכולה עוד חצי שעה, משהו כזה, ואז נפתח לדיון, מספיק? בסדר, אין בעיה. אוקיי, אז מתוך כל הטבלה הגדולה מאוד הזו, ממש ככה כמה דוגמאות לממצאים שעלו, אז זה אמצעי מסדרות, ששמו בעצם, שם הם בעצם הקימו מכלול שנקרא משאבי קהילה, ובעצם לכל עיר באירוע חירום, כל עיר נדרשת להקים 6 מכלולי חובה, ודרכם היא מתנהלת באירועי חירום. מכלול חינוך, מכלול הנדסה, כל מכלול אחראי בעצם על תחום אחר בזמן אירוע חירום. בסדרות הסתכלו על המכלולים שלהם והבינו שחסר להם משהו. אז הם הקימו מכלול נוסף שבעצם מאגד את כל הכוחות המקומיים שלהם, של התושבים. זה מכלול שבזמן חירום כל המתנדבים העירוניים מתקבצים
זה מנוהל על ידי מנהלת המתנס ואגף הצעירים, כלומר יש חיבור מאוד חזק לרשות, ובעצם נעזרים בכוח המקומי כעוצמה עירונית. עכשיו, כל אמצעי כזה פורט בדיוק איך הוא עובד, וכמו שאתם רואים פה בשקף למטה, גם נעשה איזשהו אפיון שלו. אז במקרה הזה אנחנו רואים שתחום החוסן נופל לתוך החוסן החברתי, בהיבט הקהילתי. רגע, סליחה שנייה. נופל לתוך החוסן הארגוני. מועד ההתמודדות, מועד ההתמודדות של של האמצעי הזה הוא בעצם לפני, כלומר כהכנה לסיכון כלשהו. והמאורע הזה, הפעילות הזאת, מתאימה לכל סיכון, כיוון שמדובר בעצם במתנדבים. וכך בעצם עברנו אחד-אחד, מעל 90 אמצעים, עם אפיון של כל אחד ואחד מהם. יש כאן עוד דוגמה, נעבור דווקא לדוגמה שלישית שאני מאוד אוהבת מקובה. מדובר באמצעי שהוא לא אמצעי כל כך סטנדרטי, זה אמצעי עתיק מלפני כמה מאות שנים, ובעצם בקובה, כדי להתמודד עם צונאמי, הציבו אבני אזהרה על הרים. כלומר, יש כפרים שנמצאים על כיפות של הרים, ובמשך מאות ואלפי שנים היה איזשהו קו גובה, שמתוך ניסיון הבינו שלא רוצים לבנות מתחת אליו, בגלל שיש אז יש סיכון לצונאמי שיבוא וימחה את הכפר. אז מה שעשו זה בעצם כל הכיפות האלה סביבם הציבו אבנים עם אזהרה ביפנית, ובעצם איסור של אנשי הכפר להקים מבנים מתחת לאותו קו גובה. אז אנחנו רואים שבעצם זו דוגמה לזה שחוסן הוא לא תחום חדש בכלל, וגם אמצעי כזה שהוא אמנם אמצעי עתיק, אז הוא גם אופיין, חוסן פיזי תשתיתי, מתאים להתמודדות לפני הסיכון, והוא מתאים לסיכון יחיד, כי הוא בעצם מתמחה בסיכון מאוד ספציפי. לא עובר, הנה. עכשיו, על בסיס 90 האמצעים האלה, ערכנו בחינה השוואתית. לקחנו את כל תחום חוסן, כל תחום ליבה, והשווינו בתוכו בין שלושת הערים. עכשיו, עיקר ההשוואה נעשתה בסופו של דבר בין חיפה וסדרות, כשהמעמד של קובה יותר לספק נקודת מבט ברמה הבינלאומית, והסיפה לזה זה ששיטת המחקר בקובה בעצם הייתה שונה מחיפה וסדרות, אז קצת קשה באמת להשוות ביניהם. אז כאן אנחנו רואים בתוך החוסן מידע ותקשורת, שגם בחיפה וגם בסדרות, יותר מ-31% מכלל האמצעים הוקדשו לתחום המידע והתקשורת. כלומר, אז הרשויות שמו את האצבע על התחום הזה, והבינו שהוא מאוד מאוד חשוב לערים שלהם, שאומר גם לנו משהו. עוד מגמה שראינו, זה ששלושת הערים עברו מתקשורת חד-כיוונית, כלומר מהרשות לתושב, לתקשורת דו-כיוונית יותר מבוזרת. אז אם בעבר היו משתמשים בעיקר ברדיו ועיתונים כדי להעביר עיתונים, כדי להעביר מסרים אל התושבים, היום יש את הרשתות החברתיות, יש את עמודי הפייסבוק, את הוואטסאפ, מוקד 106 הפך ממוקד שרק מפזר מידע למוקד שאוסף מידע. כלומר, תושבים שרוצים לדווח על מפגע מתקשרים למוקד, והמוקד כבר יודע לחבר אותם או את המידע שלהם לגורמים הנכונים, והרשות ממש פועלת על פי קריאות של תושבים, ויש אתרי אינטרנט שהם אינטראקטיביים. עוד מגמה שראינו, וכאן זה בעצם שוני בין סדרות לבין חיפה,
זה שיש שימוש מוגבר בתקשורת פנים אל פנים, בסדרות. זה בעצם חיפה הצטיינה, נקרא לזה, באמצעי מידע ותקשורת הדיגיטליים, מאוד מאוד מפותחים. סדרות הציגה דווקא המון אירועי תושבים, מעגלי שיח. הדוגמה שרשומה פה זה ממש בתחילת נפילת הרקטות, עיריית סדרות ממש עברה בית בית אצל כל תושב בכמה שפות, והסבירה לכל משפחה מה בעצם מתרחש ואיך הם מתמגנים. אז אנחנו רואים כאן גם שוני מאוד יפה בין ערים, בין חיפה שבאמת מנהלת מערכת הרבה יותר גדולה ומתמקצעת בתחום הדיגיטלי, לבין סדרות שגם עושה את התחום הדיגיטלי, אבל גם בגלל האופי העירוני שלה, כן נפגשת הרבה יותר עם התושבים. ועוד נקודה שעלתה מתוך הבחינה השוואתית הזו, זה בעצם אמצעי מידע ותקשורת, גם בחיפה וגם בסדרות, מותאמים תרבותית, והם עוזרים לפצות על פערים בין סוגי קהילות או אוכלוסיות שונות. לדוגמה, בקהילה החרדית יש בעיה להתחבר לפייסבוק, לקבל מידע. אז מה שעושים זה שיש רכב של העירייה עם מגפון, שמסתובב בתוך השכונות החרדיות, ובעצם מבשר, מעביר את החדשות, מעביר הוראות והנחיות לאוכלוסיות, שהם יודעים שאין להם את הגישה הזאת. אותו הדבר גם עם אוכלוסיית הזקנים, שחלק מהם לא פחות, יש להם אוריינטציה דיגיטלית, אז כן, הערים כן הצליחו לפתח אמצעים שמתאימים גם למגזרים האלה. עכשיו, פה למטה, חשבתי שזה יהיה מעניין, אפשר גם לראות, אחרי שנאספו כל האמצעים מכל עיר ועיר, נעשה איזשהו תרשים רדאר של כל אחד, ואפשר לראות לאיזה כיוון כל עיר נוטה יותר. אם בקובה אנחנו רואים שזה חוסן פיזי תשתיתי וחוסן מידע ותקשורת, בסדרות אנחנו רואים איזשהו שוויון בין חוסר חברתי לחוסר ארגוני לחוסן מידע ותקשורת, אז זה גם מעניין לראות את הייחוד של כל עיר לעיר. עכשיו אני רק אומר, הדוגמה הזאת של ההשוואה שנעשתה בתחום ליבה של חוסן מידע ותקשורת, בעצם הוביל לארבע מסקנות עיקריות מתוך הבחינה השוואתית. אז הראשון, כמו שראינו, יש איזשהו דמיון בין הערים בתחומי החוסן הארגוני וחוסן המידע והתקשורת. זאת לעומת ייחודיות מאוד ומגוון מאוד גדול שראינו דווקא בתחום החוסן החברתי, שבה כל עיר נצמדה הרבה פחות למה שמקובל, וממש התפתחה כל אחת לכיוון אחר. מסקנה שלישית מתוך ההשוואה, זה שהערים התחילו לממש את ההיערכות לחירום שלהם, אחרי הסיכון המאוד משמעותי שהם חוו, וזה בעצם היה הקטליזטור לבניית חוסן בתחום הזה. והמסקנה הרביעית זה שבהיבטים של השיקום ואחרי זה ההיערכות, נמצא שקובה ביפן מבוססת הרבה יותר על נתונים בפעולות שלה ובאמצעים שהיא מפתחת לעומת הערים בישראל. ודוגמה לזה אנחנו נראה אחרי זה בדוגמאות, שמקובה נערכו הרבה מאוד מחקרים שבעצם הניעו את הרשות לפעולה מאוד מאוד מדויקת בתחומים שלה. אוקיי. עכשיו, אחרי שראינו את האמצעים, את רשימת האמצעים, אחרי שדיברנו קצת על הבחינה השוואתית, נדבר קצת על התמות העיקריות גם שעלו מכל המחקר הזה. ואנחנו נפרט על שניים מהם.
אז תמה ראשונה זה עקרונות, בעצם נאספו עקרונות לבניית חוסן, שהם יתירות ומגוון וגמישות והסתגלות, והם נמצאים גם בספרות האקדמית, וגם פגשנו אותם בשדה המחקר. תמה השנייה זה השיח סביב תפקיד התושבים כסוכני פיתוח של חוסן עירוני, והתמה השלישית זה בעצם המעמד והמקום של קבוצות אוכלוסייה מוחלשות בתוך כל המערך הזה של החוסן העירוני. אנחנו עכשיו נפרט על שני הראשונים, ניכנס אליהם קצת ונדבר. אז בעצם התמה הזו של העקרונות לבניית חוסן, בעצם מדובר באוסף של מושגים, העקרונות, שהצטברו לרשימת מרכיבים או מאפיינים שמשויכים למה שאוהבים לקרוא העיר החסונה בספרות המחקר. ובעצם שני, נקרא לזה, סטים של עקרונות שראינו שמשתקף גם בשדה המחקר, זה יתירות ומגוון וגמישות והסתגלות. אז קודם כל על יתירות ומגוון. יתירות זה סוג של עודפות מעבר למה שנדרש בתנאי שגרה ומונע קריסה של מערכת. לדוגמה, ביתירות זה אם יש לי כמה דרכים לתקשר בתוך העירייה שלי, או אם יש לי שני גנרטורים במקום גנרטור אחד. מגוון זה יותר הסתמכות על מקורות או מרכיבים שונים שמובילים אותי לאותה מטרה. עכשיו, בין העקרונות האלה של יתירות ומגוון, חשוב מאוד להבחין בינם לבין מושג הכפילות. כשכפילות בעצם מבטא עודפות, אבל שלא יעזור לי בשום צורה במקרה של חירום. ודוגמה לזה, וגם בזה נתקלנו, זה אם ברשות יש ארבע רשימות של בעלי מקצוע אליהם הם מתקשרים במקרה חירום. הכפילות הזאת לא עוזרת לי, היא רק יוצרת בלבול. זה לעומת יתירות שבעצם מסייעת לי, או מגוון, שמסייעים לי כדי להתקדם בזמן החירום. עכשיו, בשדה המחקר ראינו שהעקרונות האלה מיושמים בעיקר בתחום חוסן המידע והתקשורת, כמו שהבאתי את הדוגמה, בעיקר מדובר בהמון דרכי תקשורת לדבר של הרשות, לדבר עם עצמה, של הרשות לדבר עם תושבים וכולי, ומצאנו כמה אבל לא מספיק דוגמאות של יתירות ומגוון גם בתחום החוסן הפיזי תשתיתי. כלומר, אם יש שני קווי מתח עליון שמחברים עיר, לדוגמה, ואז אם אחד נופל, בעצם יש לי יתירות, כי יש לי עוד קו חשמל שלא נפל בעת אירוע האסון. אז ראינו כמה דוגמאות כאלה, אבל לא מספיק. עכשיו, הסט השני של העקרונות לבניית חוסן, הם גמישות והסתגלות. והעקרונות האלה בעצם מאפשרים למערכת להשתנות ולהתפתח באופן תדיר, והם קריטיים במקרה של חירום. עכשיו, העקרונות האלה בעצם מובילים אותנו לעוד הבחנה של אמצעי חוסן כללי ואמצעי חוסן מתמחה. חוסן כללי, גם בספרות המחקר, מדבר על אמצעים שיש להם ראייה רוחבית. הם מחברים בין פלטפורמות מידע ומטפלים בהרבה מאוד סיכונים, לעומת חוסן מתמחה שהוא הרבה יותר נתפר למידות של סיכון אחד. עכשיו, הבחנה מעניינת זה שבספרות המחקר, בעיקר בתחום האקולוגי והביולוגי, יש העדפה לחוסן כללי. העדפה די מובהקת לחוסן כללי, כשחוסן מתמחה נחווה באמת כפחות גמיש ולא מאפשר את ההסתגלות הזו. מה שמעניין זה שדווקא בערים מצאנו שיש את שני האמצעים האלה, כשהעיר יודעת כבר להתאים את האמצעים שלה לסיכונים.
ודוגמה לכך, דוגמה מאוד טובה לכך היא סדרות, שזה נכון שיש לה אמצעים של חוסן כללי, אבל בגלל שהסיכון שלה כל כך מוכר, מוגדר וחוזר על עצמו, שווה לה להשקיע דווקא בחוסן מתמחה, כי ברור לה שסבב הרקטות יחזור שוב ושוב ושוב ושוב, והיא דווקא רוצה את הפתרון הטוב ביותר בשביל הסיכון הספציפי מאוד הזה, ויש לה פחות אינטרס להשקיע עכשיו באיזשהו אמצעי שיעבוד בסדר בכל מיני סיטואציות. אוקיי. עוד תמה עיקרית שניכנס אליה, זה תפקיד התושבים כסוכני פיתוח של החוסן העירוני. ובעצם גם כאן אנחנו התחלנו מספרות המחקר והספרות המקצועית. מחקרים מדגישים חזור והדגש את חשיבות התושבים כסוכני פיתוח בבניית חוסן, כשצריך לבנות חוסן שמתאים לכל קהילה, מאוד חשוב לשתף את התושבים, מאוד חשוב שהם ישתתפו. אפשר לראות מימין, בשקף מצד ימין, אפשר לראות דוגמה לזה, שזה פלייר הצטרפות לסיירת מנהיגות נוער בחירום, מסדרות. וגם הספרות המקצועית, במקרה הזה לקחתי את דוח מבקר המדינה, מדבר מאוד גם על ביזור האחריות לרשויות המקומיות, אבל גם דה פקטו זה נתן פתח לרשויות המקומיות לפזר רוחבית חלק מהפעולות גם לתושבים. אז זה הספרות. עכשיו במחקר, בשדה המחקר, ראינו שמצד אחד זה מתיישר עם הספרות, יש אמצעים רבים שמוקדשים לגיוס והכשרה של התושבים ככוח מסייע, מצד שני, בפועל, טרם נוצר חיבור בין הידע המקצועי לידע המקומי. ואת זה פגשתי בחיפה בצורה מעניינת, שיש עדיין סוג של חוסר אמון משני הצדדים. מצד אחד, הרשות מפחדת שהתושבים שהיא מכשירה לא יגיעו, ולא יגיעו לעזור כשבאמת צריך אותם, ולכן למה להשקיע בהם. ומצד שני, התושבים שנרשמו ועברו הכשרות וכולי, רואים שבסופו של דבר לא מתקשרים אליהם, העירייה לא מרימה את הטלפון. כך שלמרות שיש כמה וכמה אמצעים ומנגנונים שכן דוחפים לכיוון הזה, הוא עוד לא פתור לחלוטין, ועוד יש הרבה עבודה שנדרשת בתחום הזה. ועוד משהו מעניין שעלה מהמחקר, זה שבעוד בישראל יש המון דגש על התושבים ככוח מסייע, בעיקר בפינוי הריסות, בעיר קובה היו שני מודלים מאוד מעניינים של תושבים, של קבוצות תושבים. האחד שהיא קבוצת, ממש קבוצת תכנון עירוני, של תושבים שנפגשים אחת לתקופה, וממש מתכננים את המדיניות ואת השכונה שלהם. והקבוצה השנייה היא קבוצה מקומית, כלומר היא קשורה גיאוגרפית גם למקום, והיא גם אחראית על מחסני החירום, או על הפעלה של מרכז פינוי אם צריך. ובעצם בגלל ששתי הקבוצות האלה עבדו בשגרה באופן שוטף, בחירום זה היה רק טבעי שהם יעזרו ויפעלו. ודווקא בקובה זה מודל שהצליח מאוד אחרי רעידת אדמה, כשבישראל אנחנו פשוט עוד לא שם. אוקיי, אז עברנו על רשימת האמצעים, על הניתוח השוואתי ועל התמות העיקריות במחקר. ובעצם המחקר מסתיים, ובזה גם בגדול נסיים, ברשימת המלצות. עכשיו, בהתחלה המחשבה הייתה לייצר רשימת המלצות רק לרשויות העירוניות, כיוון שזה היה חלק ממטרת המחקר, לקדם את רמת החוסן העירוני של הרשויות, אבל ככל שהעמקנו וככל שקראנו ויותר ויותר חומרים,
נולדו להם המלצות גם לשלטון המרכזי, שנכללו בסופו של דבר במחקר. מפאת קוצר הזמן לא נעבור על כל ההמלצות, אבל כן רציתי להביא דוגמה אחת, של הכשרת התושבים ככוחות משימה בעת חירום, וזו המלצה לרשות המקומית, כך כל רשות שבעצם רוצה להתקדם להשגת החוסן העירוני הנחסף, וזו המלצה שמבוססת על נתונים מקובה. אם אתם זוכרים, אמרנו שקובה היא מאוד מבוססת נתונים בהיערכות שלה לחירום, אז אחרי רעידת האדמה של 1995 היא עשתה סקר מאוד נרחב, והיא גילתה שמעל 80% מסך כל הסיוע שהוגש לפינוי הפצועים, הוגש על ידי שכנים בשעות הראשונות אחרי רעידת האדמה. ובעצם החשיבות הזאת, ההבנה שהסביבה הקרובה גיאוגרפית היא זו החשובה במקרה חירום, גרמה לה באמת לפתח יותר ולהשקיע יותר משאבים בהכשרת התושבים ככוחות משימה, גם של פינוי וגם כוחות משימה אחרים. אז זו המלצה שבעצם נלקחה ככה ממקרה בוחן מחול, ולמרות שבישראל כן יש, כמו שדיברנו, כן יש דוגמאות ואמצעים ורשויות שכן התחילו לפתח את התחום, עדיין צריך לעבוד על הקצר בתקשורת, וגם אולי להכניס את זה לשגרה, לשגרת העבודה של הרשויות, כדי שאחרי אירוע חירום, בעצם זה יהיה הנורמלי, ובעצם התושבים יפעלו כמו שהם פועלים גם בשגרה, כדי לסייע בחירום. אז זהו, נסיים נראה לי פה. תודה רבה, ואם יש שאלות או תגובות, אני אשמח. רומי, זה היה מרתק ממש. עוד מעניין, הזמן המחקר היה גם בזמן COVID, נכון? כן. הכתיבה של המחקר הייתה במהלך, גם במהלך הקורונה, אבל זה גם אחד מהחסרונות קצת של העבודה, מחקר השדה הסתיים לפני, אז העבודה פחות מתייחסת לתקופה המעניינת שאנחנו נמצאים בה. זה ברור, אבל מה שמעניין אותי, זאת אומרת, אנחנו מדברים הרבה על all hazards approach, וחלק מהטיפולוגיה שלך גם מתייחס לזה, האם חוסן הוא להכל, או אם הוא כמו בשדרות חוסן מתמחה יותר. מעניין, אולי למחקר, יש לנו איזשהו מחקר שמתרחש עכשיו במרכז, אבל באמת, למשל לגבי איך רשויות לומדות, או איך ארצות לומדות, מתברר שהן פחות לומדות מהזרדס אחרים. יותר אם היה להם ניסיון עם אותו סוג של, של אסון. ומעניין אם זה בכלל עלה במחקר אצלך. זה עלה באופן עקיף, כלומר אף אחד לא שם את האצבע על הנקודה הזאת. כן, מתוך הרעיונות, והאמת שאני גם היום כצוערת, אני עובדת רשות, אז אני גם רואה איך זה מתנהל מבפנים. יש קושי לחשיבה מחוץ לקופסה בהרבה רשויות, והרבה רשויות או באמת פועלות על סמך ניסיון עבר, או אם אין להם ניסיון עבר, הם הסתכלו מרחוק על רשות אחרת וינסו להעתיק את מה שהיא עושה. אבל גם לא נתקלתי בשום מקרה של למידת עמיתים, נגיד, בין רשויות. זה בעיקר ידע שעובר מפיקוד העורף במקרה שלנו, לכל רשות באופן פרטני, וכל רשות סגורה בתוך עצמה ככה, ומדי פעם עולים לאינטרנט לקרוא איזה דוח מעיריית תל אביב.
כדי ללמוד מה לעשות אם אין תשובות אחרות. אז זה מה שאני נתקלתי בו. כן. מעניין איך זה משפיע על חוסן שלא לומדים אמיתיים. איברהים, רצית להגיד משהו? ראיתי בצ'אט. כן, שלחתי בצ'אט, באמת, כאילו, אני מתייחס לשאלה שאתה אמר, שיעלית, של הדילמה. זה באמת ראינו את זה בקורונה, כאילו, שמדינות ניסו ללמוד ממדינות אחרות, וכאילו ללמוד איך, כאילו, איך התנהגו וללכת בעקבותיהם. אז זה באמת נושא שכן, כן קיים, לדעתי. עכשיו. מעניין. תודה. נאווה. שלום, צהריים טובים. רציתי לשאול בנושא של חיפה. את דיברת לגבי מבחינת החוסן, שיש חוסר אמון בין התושבים לעירייה. אי אפשר היה לומר את זה בצורה יותר מדויקת, זה פשוט נורא בחיפה. רק אני רוצה לשאול אם התייחסת גם לצלע השלישית, שזה הממשלה, בהיבט של איך תושבים בחיפה יכולים להרגיש חוסן לאור העובדה שהם ממש יושבים על חבית חומר נפץ או על פצצה גרעינית מתקתקת, שזה המפרץ וכל הפטרוכימיה שם. ובנוסף לכך, תגברו אותנו בזמן האחרון גם עם הנושא של אסדת לוויתן, שמטפלים בגז, כן, גז... לא הרבה יודעים, ככה מנסים למכור את זה, שגז שואבים אותו מהמקורות שלו וישר משתמשים בו, לא. אז גם גז צריך לזקק, וכל זה התווסף לכל הקטסטרופה שיש במפרץ חיפה. אז איך אפשר בתנאים כאלה לדבר על חוסן? זו שאלה מאוד מורכבת. אז קודם כל בהיבט של הרמה הלאומית, אז לא הצגתי את זה במחקר, לא הצגתי את זה פה, אבל במחקר חד משמעית התייחסתי גם לרמה הלאומית. קודם כל זה מאוד מוזר, וזה גם כן איזושהי ביקורת, שהרמה הלאומית לא מפרסמת מול איזה סיכונים היא נערכת ומתמודדת ברמה הלאומית. כלומר, זה חומר שקיים. אני ראיתי רק מקורות שניוניים שמתייחסים אליו, כשהוא לא מפורסם לציבור. כך שכתושבת, כאזרחית במדינת ישראל, אני לא יודעת ממה לחשוש, אבל גם למה להיערך, שזה קצת היה לי מוזר. גם כאזרחית וגם כחוקרת באמת, אבל כן הייתה התייחסות לרמה הלאומית. ובנוגע לחוסר אמון, אני בעיקר דיברתי עם אנשים, עם עובדים מרשויות מקומיות, כך שהחוסר אמון של התושבים השתקף אליי דווקא דרך איזושהי התקדשות בין שתי מחלקות. מחלקה לשירותים חברתיים או רווחה, לבין מחלקת ביטחון. כשמחלקת הרווחה בעצם אחראית על הגיוס והמתנדבים והפעלת התושבים וכל התהליכים האלה, ומחלקת הביטחון היא בעצם בסופו של דבר אמונה על, בזמן חירום, לעזר במתנדבים האלה ובעוצמות המקומיות האלה. ושם היה קצר גם בין המחלקות וגם בין התושבים לבין העירייה. אז זה בעיקר ההתייחסות שאני קיבלתי. כמובן שתמיד יש ממה לחשוש, ותושבים באמת יש סביב חיפה שיח שמתפתח, מאוד מפותח כבר הרבה מאוד זמן, בנוגע לסיכונים שאלת. ברמה הרשותית אני אגיד שזה סיכון שכן ציינו, אבל מתוך כל האמצעים שאספתי אחרי רעיונות ומסמכים וכולי, זה לא נמצא בראש סדר העדיפויות של העירייה. זה מה שאני מצאת. או שזה יותר מדי גדול על העירייה, כי באחת ההרצאות הקודמות
אמרו לנו שמצופה מהעיריות לטפל את הטיפול הראשוני במצבי אסון, ואני גם שם שאלתי, באמת בשם שמיים, איך עיריית חיפה יכולה לטפל במקרה של רעידת אדמה או צונמי או כל מקרה אחר לאור מה שנעשה במפרץ. כן, הרשויות okay. המקומיות באמת הרבה פעמים תקועות בין הפטיש לסדן, כי מצד אחד אין להם את מוטת השפעה למנוע או באמת לטפל מהשורש בהרבה מהסיכונים, ומצד שני הם אלו שמטפלות בהשלכות של הסיכונים האלה והתממשותם. תודה רבה. יש לנו את פרופסור נעמי קרמון, מנחת העבודה, שגם רוצה להוסיף משהו, ואחרי זה פרופסור דניאל אורנשטיין. נעמי. שלום לכולם. אני אוסיף כרגע רק בנקודה האחרונה שדיברנו בה לגבי הקשר בין הרשויות הלאומיות לבין רשויות מקומיות. אני רוצה לומר שהרשויות הלאומיות כן, מצד אחד כן מאוד מעורבות בנושא של סיכונים וחוסם, אבל בכיוונים מאוד ספציפיים. במשך עשרות שנים זה היה רק הנושאים של ביטחון, מלחמה, ביטחון, מקלטים היה הנושא היחידי לגבי האוכלוסייה האזרחית, כל היתר נגע לצבא, כמעט שום דבר לא נעשה. אבל כבר די הרבה שנים, קרוב ל-20 שנה, כן מטפלים בסיכונים נוספים, אבל שוב, בסיכונים ספציפיים שהמדינה בחרה לעסוק בהם, כן מטפלים בנושאים של רעידות אדמה, במידה לא מבוטלת, ומטפלים גם, הנה תמ"א 38, זו יוזמה שכולה באה משם, עם כל החסרונות של תמ"א 38, שלא נעשית בכלל בפריפריה, וזה פרויקט אחר שבאופן אישי מאוד אני עוסקת בו עכשיו, אבל זו אחת האפשרויות, גם למרבה התדמה מרבים לעסוק בצונמי. אם תיכנסו לאתר של פיקוד העורף, תראו הרבה, לא מעט עיסוק בצונמי. לעומת זה, חומרים מסוכנים וזיהומים בכלל למיניהם, כאילו לא קיימים, אנחנו לא רואים עיסוק של הרשויות, לא אזהרות, לא דברים ממוסדים שמתחת לכותרת הזאת, אני לא אגיד ששום דבר לא נעשה במדינה בנושא הזה, אבל בתוך הרשות, רשות החירום הלאומית, בתוך המקומות שאמורים לטפל בסיכונים ובחירום, הנושאים של זיהום ושל חומרים מסוכנים לא קיימים, לעומת דברים אחרים שכן קיימים. רק זה. כן. אוקיי, דרך אגב, יש לנו עוד קבוצה של סטודנטים של BA שאתם לא רואים בתור participants, הם מסתכלים בכיתה, אני חושבת, אז אם יש להם שאלות, הם יכולים לשאול דרך קרמית. דניאל. היי, תודה דבורה ותודה רומי. היה ממש הרצאה מעניינת. אני במקרה יצא לי הזדמנות לתת הרצאה באותו נושא לפני יומיים לכיתה שלנו באולפן בטכניון, ואחד מהסטודנטיות שאלה שאלה שאני מעביר עכשיו אלייך, כי אני לא ידעתי בדיוק מה להגיד לגבי התשובה, והיה לך הזדמנות לעשות השוואה בינלאומית, והשאלה של הסטודנטית הייתה אם המצב מלחמה, קונפליקט שהיה בישראל כבר 50 שנה, 60 שנה, 70 שנה כבר. יותר ממאה. כן, סליחה, נכון. תלוי על הנקודת התחלה, כן. אז האם זה הכין אותנו בצורה מסוימת להיות יותר חסין לשוקים אחרים של תופעות טבע ודברים כאלה, האם יש לנו איזושהי תשתית שנבנית לאור המצב הזה, לאורך השנים, שמעניק לנו בתחומים אחרים חוסן, או האם זה רק אגדה ואנחנו לא יותר טובים מיפן בעניין הזה? אני חושבת שזו שאלה טובה, כי התשובה היא כן ולא,
כלומר, אנחנו גם יותר חסונים וגם פחות חסונים. המחקר ממש נגע באופן עקיף, כלומר, זה לא משהו שבחנתי, אבל אני הייתי מעריכה שבגלל התנאים המסוימים של המדינה ושל התושבים בה, אז בתחומי חוסן חברתי וחוסן קהילתי ואישי, אני חושבת שכן מצאתי, כן יש איזשהו קו בסיס של חוסן שיש לתושבי מדינת ישראל. וזה משהו שגם נאמר באחד מהרעיונות, שבסופו של דבר התושבים הישראלים הם כן משתפים פעולה כשיש סיכון. ואם אחד מהקשיים או האתגרים בחוסן נפשי, זה בעצם בכלל הניסיון לגרום לאדם להבין שהוא נמצא באיזשהו אירוע שגורם לו ללחץ או משהו כזה, בישראל זה שיח שהוא כל הזמן הוא קיים. אנחנו מודעים לזה שאירועי חירום מתרחשים, גדלנו לצידם. היה לי אחד מהמרואיינים שסיפר שיש בעירייה, זה היה בסדרות, העירייה מספיק פתוחה כך שכולם מקבלים סיוע פסיכולוגי, כולם, כל העובדים, כל מי שרוצה יכול לגשת, ויש היענות מאוד גבוהה. כלומר, יש כמה וכמה תנאים שבעצם מאפשרים לנו לבנות את עצמנו כאנשים וכקהילה. עם זאת, בגלל שאנחנו כבר הרבה מאוד זמן שמים דגש על סיכונים, נקרא להם מלחמתיים בעיקר, אנחנו מאוד עיוורים לכל סיכון שהוא לא אירוע מלחמתי, ואנחנו לא יודעים להטמיע בתוך המערכות שלנו התמודדות גם ברמה הארגונית, התמודדות שהיא לא מאוד צבאית. ודוגמה לזה זה נניח הקורונה, שפיקוד העורף נגיד לקח חלק מאוד מאוד משמעותי גם באירוע קורונה, למרות שזה לכאורה לא הגוף שאמור לטפל באירוע כזה. ויש עוד כל מיני אירועי חירום שדורשים רגישות אחרת, שאולי לגופים צבאיים אין. ושם אני חושבת שאנחנו דווקא יותר חלשים ממדינות אחרות ברחבי העולם. זה מתחבר לעיקרון שאמרת קודם על חוסן כללי וחוסן יהודי או חוסן מתמחה. כן. תודה, תודה רבה. יש מרכזי חוסן בעיקר בעוטף עזה, אבל לא רק עכשיו שהם קצת מתרחבים. נעמי, רצית להגיד משהו? כן. לחזק דברים שנאמרו לגבי החוסן הנפשי. מה שהישראלים כנראה מצטיינים בו הוא בחוסן האישי-נפשי. העובדה שיורים בצפון ותוך כמה שעות התיירות ממשיכים לנהור ולבקר בצפון, או את הכלניות בדרום למרות המתיחות, אנשים ממשיכים להתנהג כרגיל. הביקוש לדירות, הן בצפון, בעיקר בהתיישבות העובדת בצפון, בסדרות יש פריחה של נדלן, בסדרות, עם כל, אחרי מה שסיפר, פריחה של נדלן, אנשים נותנים אמון ובאים קונים דירה, לא להשקעה, לגור בה. יש איזשהו חוסן נפשי שלפעמים אני מרגישה קשה לי להבין איך אנשים מרגישים כל כך נוח, לעשות כל כך הרבה דברים. לעומת זה, זה לא אומר שיש משמעת טובה, וראינו את זה גם בחלקית בקורונה, וזה בעיקר לא אומר שהתשתיות מוכנות. עבור הפחות, הנושא של mitigation, הנושא של להפחית את מספר הקורבנות, צריך השקעות בתשתית, זה השקעות פיזיות, צריך יותר כבישים למילות, לא רק כביש אחד מהשכונה. צריך חיזוק בניינים בפני רעידת אדמה ובפני... בזה ההשקעות מאוד מאוד חסרות, למרות הניסיון
מצטבר, אולי, וראינו, והעדות הטובה הייתה באמת זה שנזקקנו לצבא בזמן הקורונה, מפני שדברים אחרים, ושוב, לכאורה היו, רומי לא סיפרה על חלק מן המחקר שבדק את התשתית שהקים פיקוד העורף עם המכלולים למיניהם בכל עיר. איפה הם היו כולם בקורונה? זה חוזר לשאלה שאת התחלת בדברה. את שאלת הלימוד ההדדי והלימוד לאורך זמן והזיכרון הארגוני, אלה לא עובדים. השאלה של לימוד בתוך בין ארגונים ברמות השונות ובין ארגונים באותם רמות, זה נושא שהיינו מאוד מאוד צריכים לשפר אותו, כדי באמת להנות מהניסיון של לכאורה קיים אצלנו. בכלל, שאנחנו מסתכלים על גם הבסיס הרגולטורי וגם הבסיס המוסדי, ה-institutions לחירום, אנחנו בבעיה די גדולה. זאת אומרת, כך המל"ל היה אחראי על קורונה, שבעצם לא היה לארגון הזה, גם לא ארגון ביצועי וגם לא ארגון שיש לה רקע בזה. אחת השאלות הראשונות שקיבלנו לגבי שהתחילה קורונה, המל"ל היה מי מתעסק בחוסן. שעוד ברחל היה קבוצה גדולה שהתעסקו בחוסן. יש שאלה אחרת מרולי, רגע, רולי רוזן, את רוצה שאני אקרא או... כתוב. כן, אני יכולה לקרוא. Okay. האם למדת משהו על היערכות למצבים של מתח בין יהודים וערבים? למשל, מה שקרה בחיפה, לוד ורמלה במאי האחרון. אני חושבת שזה קנה מידה שהמחקר בכל הכנות לא הגיע אליו. של היחסי כוח ובאופן כללי היחסים בין מגזרים שונים בתוך העיר. וגם ספרות המחקר וגם הגורמים המקצועיים שראיינתי, אם מדברים על פערים או על אוכלוסיות, זה יהיה בעיקר על בסיס נניח עוני או אי ידיעת השפה, או קבוצות חרדים שהן יותר סגורות בתוך עצמם. אני האמת לא נתקלתי באמצעים שמדברים ממש על האיחוי של מגזרים בתוך עצמם. הכי קרוב שהגעתי זה, כמו שאמרתי, ברמת השפה. כלומר שהעירייה יודעת להיערך גם לדוברי ערבית. אבל לא, חד משמעית לא. אני חושבת שזה גם נושא מאוד מעניין אולי להמשיך ולחקור. אז אני אגיד שזה מה שאני חוקרת, זה פוסט-דוקטורט, אני חוקרת מה קרה, אני מנסה להבין מה קרה, והרושם שלי, אני מהדוקטור לאנתרופולוגיה מהמחלקה באוניברסיטת חיפה, ועכשיו גם תוכנית לחקר סכסוכים, שהעירייה בעצם קפאה במקום, שלא היה לה שום תוכנית, שום מערכות למצב של הסלמה כזאת בתוך העירייה, שהדבר הכי בולט שעולה מכל מיני שיחות עם מנהלי מחלקות, זה שהם אמרו לעובדים שלהם להישאר בבית כדי להגן על עצמם, והקפיאו את כל השירותים, זה כולל גם לפעמים פקחים עירוניים, שההוראה של מחלקת הביטחון הייתה לא להגיע לכל מיני מקומות כי יזרקו עליהם אבנים, זה כולל שירותי מגן דוד אדום, זאת אומרת הייתה, בתפיסה שלי, כמה שנים מתרשמת, קריסה של כל השירותים העירוניים, שום מערכות, שום חשיבה על מה עושים. אז אם כל המרכז חוסן עירוני וכל מיני דברים כאלו, במצב הזה שהוא היה בלתי צפוי, פשוט קריסה. אבל יש לנו כמה חוקרים שאולי במרכז שמתעסקים בשאלות דומות, אחרי זה אני יכולה לשים אותך, אני אשמח, אני אכתוב לך את המייל שלי. אוקיי, אני גם חושבת שזה באמת נקודת עיוורון של עיריות,
ואני עכשיו, שמה את הכובע של, אני עובדת כרגע כצוערת בעיריית ערד, וסביב העיר בעצם יש פזורה של כ-15,000 תושבים, אבל התיישבות בדואית לא חוקית, שכן נעזרים בעיר, בשירותים שלה, חלקם הולכים לבית ספר בתוך העיר, ואין תוכנית למה יקראים. וגם בקורונה, כלומר מאוד קשה להגיע לתושבים האלה, גם כשהם לא נחווים כאיום, אלא פשוט כדי לספק שירותים. אז אני חושבת שבאמת יש כאן נקודה שהעירייה או לא יודעת איך להתייחס, או שזה באמת נושא שהוא גדול עליה בחלק מהמובנים. תודה. אלון, שאתה כותב, זה נוצר כי פירקו את רחל, זה נכון, אבל אחת הסיבות שרחל לא היה מוגן בחוק. זאת אומרת, לא, הם יכלו לפרק את רחל. לא מדויק. רחל פירקו אותה לאור כל הנושא מול פיקוד העורף, שזה נושא בפני עצמו. ברור, אבל הוא לא היה מוגן בחוק. עד היום הוא מוגן בהחלטת ממשלה ובאגה. נכון, נכון, ובחוק האגה. כן, אבל יש הבדל, אז למה שזה אפשרי? עוד שאלות, תקובות? אני רציתי להוסיף בהמשך לדברים שנאמרו כרגע לגבי העיריות, יש עיריות במדינה שהשתתקו לגמרי ואפילו הרימו ידיים, בהמשך לדברים שאמרה על הפוסט-דוקטורה, כמו עיריית לוד ואקו, שלמשל השתמשו בצבא, בהמשך לדברים של רומי, שהשתמשו בצבא כדי לטפל בבעיה הזאת, שירותים כמו ניקיון לא סופקו. האם יש למצב הסוציו-אקונומי השפעה? שדרות למד חיפה? מעניין. אני אולי יכול להוסיף מילה, אם יורשה לי, אני בעוונותיי הרבים, אני גם איש מילואים של רחל, אז אני קצת מכיר את הנושא הזה, ואני עושה ביקורות בעיריות, ולא עוד הייתה עירייה שהייתי בה גם בתדריך וגם, וגם בכלל בכמה דברים. העיריות, אני לא יודע אם הם שותקו או שהם לא, אין להם את האמצעים בכלל להשתלט על זה, אין להם אמצעים לפיזור הפגנות, אין להם אמצעים לעשות את זה. אז אני לא יודע אם הם שותקו כמו שכאילו שותקו מרצון, או שהם שותקו לצורך העניין מחוסר ברירה, כי אין להם את האמצעים להילחם בזה, ולכן היה צורך להכניס לשם צבא ולעשות את כל השינויים. מה שכן אבל רציתי להוסיף לנושא הזה, יש פער מאוד גדול היום בין עיריות מסוימות, אם תבקרו בראשון או באשדוד, זה לא דומה לסדרות או למקומות אחרים, ויש עיריות שהן ברמות גבוהות מאוד, והרבה יותר גבוהות גם מיפן וגם ממדינות אחרות, וזה נושא של חלוקה לרובעים בתוך העירייה, וזה נושא, או עיריית פתח תקווה, שעשיתי שם ביקורת לפני חודש, אבל יש הבדל מאוד מאוד גדול היום בין העיריות, וכמו שנאמר פה לפניי, ה-10 שנים האחרונות או ה-8 שנים האחרונות, יש קפיצת מדרגה מאוד מאוד גדולה, אני חושב שזה גם בעיקר לאור צוק איתן ולאור האימותים האחרונים, שיש שינוי מאוד מאוד גדול בעיריות וברצון של העיריות, להתייחס לחירום ולחוסן של היישוב, כי הם הבינו שיש בעיה. וזה מה שתרם האימותים האחרונים, מה שתרמו לעיריות. כי לפני זה המצב היה קטסטרופלי, אנחנו היינו מגיעים אפילו לביקורת, אני לא רוצה להגיד מקומות, ראש העירייה, ראש המועצה בכלל לא מתייחס. והיום איפה שמגיעים גם פיקוד העורף ויש את ה... יקלרים, ויש יחידות מסוימות שמחוברות ליישובים, ורואים את ההתייחסות, ויש שיונים מאוד גדול, ובשביל זה גם החוסן היישובי, והמתנדבים, ומכלול מתנדבים, וכן הלאה, שמחויב, דרך אגב, מכלול מתנדבים מחויב בכל עירייה, הוא יושב תחת או מכלול משאבי אנוש, או משהו אחר, אבל מחויב, ואנחנו בודקים את זה גם בביקורות, וגם בעוד אמצעים. זה הכל. אז אני אגיד עוד מילה אחת שאני אגיד... זה היה לדניאל. רחל is רשות חירום לאומית. שהיא חלק ממשרד הביטחון, לצורך העניין. אני יושבת במשרד הביטחון. היא מנהלת את הוואמה, ועדת מלך עליונה. הקיצורים מבלבלים. אמרתי, ועדת מלך עליונה, בשביל זה. מלך זה משק לשעת חירום, סליחה. זה קיצור על קיצור. סליחה. הנה דוגמה ל... ההיסטוריה הצבאית של ישראל בתחום ההיערכות לחירום. כן. אני אגיד עוד מילה אחת בעניין של המתנדבים.
שמה שבלט במה שקרה בחיפה, זה אין מערך מסודר של מתנדבים, אבל היו הרבה אנשים שפשוט יצאו החוצה לרחובות וניסו לפעול לדי-אסקלציה, להרגיע גם את הצעירים, גם דיברו עם המשטרה, אז יש ממש מערך מאוד מרשים כזה, לא מסודר, לא מאורגן, ואני חושבת שצריך לפעול כדי לארגן אותו לפעם הבאה שתגיע. אז אני חושבת שהסוד הוא שהוא כנראה, כלומר, אני ראיתי רשימות שקיימות בעירייה של תושבים, רשימות מסודרות של תושבים מתנדבים, תושבים בעלי מקצוע, את יודעת למי להתקשר כשאת צריכה טרקטור, הכל קיים, מסודר, לא תמיד משתמשים בו ולא תמיד יודעים שהוא קיים ומסודר, ואז בעצם מתחילים את כל התהליך מההתחלה. וזה חלק מהבעיה. ועוד חלק מן הבעיה, בלט, הבדל בדברים בין אלון שמדבר במונחים של רחל ושל משרד הביטחון, לבין רולי רוזן שמדברת במונחים אחרים לגמרי. אתה מדבר על חסרים להם אמצעים לפיזור הפגנות, ו... רולי מדברת, יצאו אזרחים כדי לדבר עם אנשים ולנסות להרגיע את הרוחות, לא לפזר הפגנות באמצעים כאלה ואחרים, אלא במושגים לגמרי לגמרי אחרים. יש מתח לא מבוטל בין שתי הגישות האלה, עד כדי לפעמים מלחמה אחת בשנייה, וזה לא עוזר לאף אחד פה. נכון, אני רק אתקן, אני לא עניתי לרוני, אני עניתי לשאלה למה הכניסו משטרה וצבא כדי לסייע שם, כי שם באמת יידרדר לרמה שלא היה שיח, והיה צריך לפזר הפגנות, זה מה שעניתי, לא עניתי לרוני. טוב, אני רוצה להודות לכולכם, ובעיקר לרומי, שבאמת פתח שיח מאוד מאוד, הרצאה ממש טובה ושיח מעניין, ו... כל הכבוד. להתראות ותודה לכולם. תודה רבה לכולם. תודה.